סבא שלי היה רב בבית הכנסת. הדוד שלי הוא השמש, מנהיג את כל הקהילה במושב. סבא רבא שלי שלח שאלות ותשובות לרב עובדיה. ואתה מה? פרשת במדבר תחול תמיד סביב חג השבועות. בפרשת במדבר הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, שאו את ראש כל עדת ישראל למשפחותם לבית אבותם. שאו את ראש, תרימו את הראשים שלכם. כל אדם, כל יהודי יכול להיות לבית אבותם למשפחותם. תנסה להיזכר מי היו ההורים, מי היו הסבים. לא רק להגיד סבא שלי היה רב, לקחת מהם את המידות שלהם, את התורה שלהם, את הצניעות, את הענווה, את יראת השמיים שהייתה להם. לבית אבותם, אבל אנחנו גם כן חלק. לכן כתוב שאו את ראש ולא פיקדו את ראש, כדי שנדע, תרימו את הראש, אתם חלק משולשלת עצומה של העם היהודי. ואחרי שסופרים אותנו, אנחנו נהפכים להיות דבר שבמניין. דבר שבמניין פוסק את ההלכה אפילו באלף לא בטיל. גם אדם שיתרחק, שיתערבב בין הגויים, שיתרחק מאוד מהדת היהודית, הוא לא מתבטל. אפילו שהוא יתערבב, הוא נמצא עמוק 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 בין הגויים, הוא נשאר יהודי, כי ספרו אותו. דבר שסופרים, דבר שבמניין, אפילו באלף לא בטיל. אננס, מוכרים אותו כיחידה, כי הוא דבר חשוב. עגבניות מוכרים במשקל, דבר שבמניין לא מתבטל. יהודי אף פעם לא מתבטל. יהודי תמיד נשאר יהודי בכל מקום. וזה המסר שאנחנו צריכים לקחת מפרשת השבוע ולחג השבועות. להרים את הראש, אנחנו שווים, אנחנו חלק מהעם היהודי, ואנחנו לבית אבותם למשפחותם. אנחנו יכולים להיות המשך של השרשרת, המשך של השולשלת. שבת שלום ובשורות טובות.